שם. איפה? חוליה של מחבלים בדרך לשגר רקטות לעבר ישראל. לא, זה טוב, תן לזה עוד שנייה לרוץ וזה יהיה בסדר. זה תסריט שבצהל מכירים היטב, אבל תופתעו לשמוע שעד לא מזמן, ההכשדה של המפגעים הפוטנציאליים האלה הייתה צריכה לעבור לא מעט ידיים. רות, עדיין לא זיהוי, נראה כמו כתבם. הבעיה המבצעית שהייתה לנו זה שאותם כלים אוויריים ופלטפורמות כאלה ואחרות מייצרות לנו עושר של מידע. והמידע הזה בסוף צריך להגיע לכדי המלצות לפעולה. מה שהיה בתהליך הישן, שזה בעצם הבעיה המבצעית, זה שהיה עושה את זה בן אדם. הוא יושב עכשיו ומתחיל לחפש כל מיני הצלבות וכל מיני חוקים כדי להגיד שבאמת אנחנו מזהים פה אויב או שאנחנו מזהים פה איזשהו דפוס חריג שאנחנו רוצים לבחון. בשנה וחצי האחרונות, בשיתוף פעולה רב זרועי, החליטו בצהל להכניס את הבינה המלאכותית לכל שלבי ההליך, ממערך המודיעין, דרך התצפית ועד לרגע הסיכול. זה עין על מטרה, מעביר קוד שרלי. ביקוטש לא נצפים כרגע ברחנים. יצרנו מערכת AI שיש לה סט חוקים עצמאי. בן אדם הוא זה שמנהל אותו, אבל בסוף המערכת רצה לבד. והיא בעצם עושה את כל ההצלבות האלה בעצמה. לוקחת את כל הביג דאטה הזה שנמצא לנו שם בדאטאבייס ומתחילה לרוץ עליו עד שהיא מוצאת את אותם דברים שהגדרנו לה לחפש. במילים אחרות ופשוטות יותר, דמיינו תמונה שנבנית במערכות המשוכללות והממש לא צבאיות של מכוניות שכבר נמצאות היום על הכביש, אלא שפה זו תמונת קרב רב-ממדית. אני מניח שגם באזרחות יש פה ושם דברים דומים שמשתמשים בהם. המערכת פה, החידוש היפה שהיא מביאה זה ההסתכלות על מגוון מאוד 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 רחב של סוגי מידע והצלבה של כולם. סרן יוד הוא אחד האנשים שעומדים מאחורי הפיתוח של המערכת. הקצין ממתח אל האוויר, שמשמש גם נווט קרב ומכיר מקרוב את הצרכים, הציף בתוך הצבא פנימה את היעדר המענה הטכנולוגי, בתוך בליל המידע שקיים בשטח במהלך פעילות מבצעית. אני לא הבן אדם שכותב את השורות קוד שמאחורי האירוע הזה, אבל אני כן בן אדם שעד לפני שנה-שנתיים היה באותן פלטפורמות שטסות מעל התא שטח, ויש לי את ההבנה המבצעית של איך הדברים נראים בקצה. יוד וחבריו הם אלו שאומנם הציפו את הצורך, אבל הפיתוח של המערכת הזאת, טיוס הצייד שמה, נעשה באופן רב זרועי, תחת הפיקוח של אחת החטיבות החדשות בצהל. חטיבת שילוח היא גוף מטה שתפקידה לקחת את עולם החדשנות, את עולם היזמות, ולחבר אותו לתוך העשייה של צהל. חטיבת שילוח, ראשי תיבות של שיטות לחימה וחדשנות, הוקמה לפני כ3 שנים כגוף עצמאי במטה הכללי. כדי להצליח לפתח מערכות טכנולוגיות חדשות ומותאמות בתוך גוף ענק כמו צהל, החליטו בשילוח לפתוח חממה שהאווירה בה מעלה ניחוחות של הייטק. המפגש הזה, מחוץ לבסיס, בעולם האזרחי, דומה מאוד לתחילת התהליך שעברו סרן יוד ועמיתיו מיחידות נוספות לפני כ2 שנים. ברוכים הבאים ליום העבודה השני שלנו. כמו אז, גם היום, רב סרן טט היא שאמונה על התהליך שאמור להוציא את החיילים והקצינים למסע, מאיתור הצורך ועד יצירת הפתרון הטכנולוגי. החלק של מיפוי האתגר, של בכלל לדבר על מה הבעיה, זה החלק הכי קשה שלנו בתהליך. כל אחד מגיע ממש מרקע אחר, עם ידע אחר, ואנחנו ממש עוטפים אותם, יוצרים להם מעטפת שעוזרת להם להגיע לפתרון הכי נכון. תחשבו גם על איך הפלטפורמה בעצם של צ'אלנג' יכולה לשרת את כל הנושא הזה. תוך שנה אנחנו מגיעים משלב של רעיון ועד לממש התנסות והדגמה בשטח של יכולת מבצעית. אני נמצא בקומת בניין הכוח הצהלית. אז אני מסתכל בראייה רחבה ומנסה לזהות את המקומות שבהם הרב זרועיות היא זאתי שתביא את הערך וגם זאתי שמייצרת את האתגר במימוש. בחטיבת שילוח הצעירה הבינו שכדי ליצור שיתוף פעולה טכנולוגי בין יחידות וזרועות, יש צורך ביצירת תפקיד חדש בצבא. המטרה שלנו זה למסד את החדשנות בצהל. זה אומר שכל חייל או חיילת, לא משנה באיזה דרגה, כמו שאני תוראי, עד לקצינים הבכירים, יוכלו לבוא עם איזשהו רעיון או מיזם שהוא משמעותי ומביא ערך. ואנחנו אלה שנדע לתת להם את הכלים, להמשיך את זה, להמשיך את הפיתוח. אנחנו הראשונים בעולם שמימשנו את הדבר הזה שנקצוע מקצוע של מובילי חדשנות, וגם יודע להגיד יותר מזה, שכל העולם שניהלים איתנו הרבה מאוד שיחות על הדבר הזה, מאוד מאוד מתעניין בתהליך המיון והכשרה שלנו לדבר הזה. חמל. בחזרה לסרן יוד. עוד ימין. זה מעניין אותי, שזה תורה. הוא פלח אליו. פיקס. את הכתבה הזאת צילמנו רגע לפני ההתחממות הביטחונית בחג, שכללה כמה זירות, כולל הזירה הצפונית. האם המערכת הזאת כבר נעשה בשימוש? אנחנו רוצים לשמור גם את הקלפים שלנו קרוב לחזה, ולא באמת היא לתת לצד השני מידע על מה אנחנו עושים, אבל בוא נגיד שכשנצטרך אותה היא לרשותנו.
שאלנו את יהוד מתי היה הרגע שבו הבין שהחזון והצורך המבצעי שהוא וחבריו הציפו הופכים למוצר שמעתה השתמשו בו בכל זרועות הצבא. כשסיימנו את הניסוי הראשון המוצלח זה היה מטורף. ישבנו כולם באופוריה איזה שבוע. אני מאמין שנסתכל אחורה עוד שנתיים, שלוש, לא נבין איך הסתדרנו בלי הדבר הזה. זה ממש מקפיץ את צהל קדימה ב-10 רמות.